זאת שנקראת חודש ניסן, בהתחלה שלו ב-12 ימים הראשונים בפרט. ולכן זה ימים שצריך לקדש אותם ולתאר אותם ולעסוק בעבודת השם כמה שיותר. זאת אומרת, יש, כל השנה אפשר ללמוד, כל השנה זה זמן מיוחד, אבל הזמנים האלה זה זמנים מיוחדים. לא לחינם, רוב האנשים קשה להם ללמוד בזמן הזה, למה צריך לנקות לפסח, לא באתי לזלזל שלא צריך לנקות בפסח, זה גם מצווה, לבער את החמץ, תברוש, לבער זה דבר חיובי, אבל בכל זאת זה זמן מיוחד. הפתגם האחרון שרב חיים קניבסקי זכר צדיק לברכה אמר לפני מותו, כתב בכתב ידו, היית ירושלמי, הביא את הירושלמי בסוף מסכת ברכות, אם ראית בני אדם שמתרשלים מהתורה, תתעסק בה. זאת אומרת, אם יש זמנים שאנשים לא לומדים, צריך יותר להוסיף וללמוד. זה זמנים מיוחדים. סבא מביא תמיד את הסיפור עם הרבי הגדול, הרב אבננזר מסוכוטשוב. הוא היה הבן של האדמור מביאלי, אבא שלו היה האדמור מביאלי. אותו מכירים יותר מאבא שלו. אבל אבא שלו אומרים, הרבי מקוצק אמר שהוא זכה לנשמה גדולה כזאתי של אבננזר, בזכות שהוא למד בפורים, בזמן שהעולם היה שומם בבוקר בפורים, אף אחד לא למד, היו עסוקים במשלוח מנות, עניינים, לא יודע מה קרה בירושלים באותו זמן שלא היה להם פורים, אבל זה היה המצב, והוא תפס את העולם ברגעים האלה שהוא למד לבד. ולכן מעלתו גדולה, זה מעלה גדולה שאדם יושב ולומד בזמן שמתרשלים מהתורה, אתה יושב ועוסק בתורה, זה דבר גדול. היום אנחנו רואים בחוש שתורה אגנה ואצולה מצלה. אין, הרב רב גדול, רב חיים קניבסקי, כל יום שהיה יושב ועוסק בתורה, קם בשתיים בלילה ולומד ולומד, אין סוף לימוד, הגן על העולם, רואים הוא לא נמצא, רק נגמר השיבה שלו, איך העולם נראה מבלעדיו. ממש. אלא מה? אבל אנחנו לא ביקשו מאיתנו להיות כמוהו, אנחנו לא יכולים להיות כמוהו. אולי כן, אבל לא מבקשי, לא זה ככה, עד כדי ככה תביעה מהאדם. אבל לפחות צריך כל אדם להוסיף, שנתחבר כולנו ונהיה יחד, שיהיה תוספת אור בעולם. כל אחד צריך להוסיף עוד לימוד, עוד לימוד, עוד שעה ביום. העולם לא אותו דבר, התורה גונה אגנה ועצו למצלה. איך אומרים לך בת זה? השבק היה אמור לדעת מזה. עוד איזה בדיחה, כן, עוד איזה משהו. אם השם לא ישמור עיר, שב שקת שומר. התורה הגונה אגנה ועצו למצלה, מכל אויבינו ובקשנו, מכל ובקשי רעתנו. זה היה דבר פלא, אפילו אצל רב חיים בעצמו, היה דבר מעניין במלחמת המפרץ. הוא במלחמת המפרץ לקח אחריות על עצמו, אבא שלו בא אליו מיוחדת, זה מרעיד לבבות, ואנשים, אפילו אם לא קורה כלום, הפחדים הנפשיים והסבל הנפשי שאדם גורר אחריו דבר כזה, לא דבר פשוט. והוא עמד בפרץ ואמר לא יקרה כלום, שום טיל לא יקפול בבני ברק, ולפתוח את התלמודי תורה וללמוד רגיל. ואתה יודע, מדובר עם ליטאים, לא מדובר עם חסידים. ולא ידעו גדלות שלו כל כך, אמרו לו רב חיים, ואם יפול טיל בבני ברק, אז מה יש לך לומר? כאילו, אומר, אז אני לא רב חיים, ותפסיקו לבוא אליי לשאול אותי שאלות, ואז אני אלמד יותר טוב. ככה אמר. אומר, ככה, לקח אחריות. אבל ראו אותו אחרי תקופה שהוא תשוש מאוד ועייף וחלש, אמרו לו מה? אומר, מה אתם חושבים? שאני לקחתי על עצמי אחריות סתם, אני הוספתי בלימוד בשביל זה. עוד כמה שעות לימוד, כדי שיהיה הגנה, אתה רואה שאפילו אצל רב חיים בעצמו, כשהיה עץ הרע והיה צריך להגן, אז גם הוא לקח יותר לימוד תורה כדי להגן על עם ישראל. זה, התורה, אין לך דבר גדול מזה, שזה התורה, שזה מאז ומעולם תמיד, זה הדבר שהגן עלינו בעבר, בהווה ובעתיד. זה החיזוק הגדול שיש לנו. אז זה הזמן הזה שחודש ניסן שמתחיל, השנה שנה מעוברת, שנה מעובדת, בדרך כלל יש בה קשיים טבעיים, שזה יותר מדי, כמו שאומרים אצל הישיבות וכל המקומות, זה לימודים יותר מדי, הוסיפו להם חודש, אז יש כמו רפיון. אומר לו, הפעם צריך אדרבה, להתחזק יותר ולהוסיף יותר בלימוד תורה, שזה מה שיגן עלינו.
עכשיו, אז אם כן, כל יום מהחודש הזה זה נמשל לחודש. עוד מובן מהרבי הגדול, הרב הדברי חיים מצאנז, אומר שעל הפסוק דן ידין עמו, ביום שיקראו את הנשיא העשירי לשבט דן, באותו יום יחול ראש השנה. קבוע תמיד, דן וסימנך, דן ידין עמו. מתי שקוראים את שבט דן, יהיה ידין עמו. זה יום הדין, זה ראש השנה, זה דבר פלא, כן? עכשיו... מה? כן. עכשיו, אז זה העניין הזה של הנשיאים שבו אנחנו מתחילים את חודש ניסן. דבר שני שיש לנו בחודש ניסן, זה ההכנה של הבדיקת חמץ. הבדיקת חמץ זה כמו שמובא בזוהר הקדוש, שהעניין שבדיקת חמץ מעלתו גדולה מאוד, שזה הביאור היצר הרע. שוב, יש לה גם, זה זמן מיוחד שאפשר להתגבר על יצר הרע ולבער אותו. כל השנה אפשר להתגבר על יצר הרע, אבל זמן המסוגל יותר לביאור היצר הרע, זה הזמן הזה של הפסח וההכנה של זה, זה הבדיקת חמץ. כן? זה אנחנו רואים שיושיהו המלך אומר שלא נעשה כפסח הזה, זה בהפטרה ששביעי של פסח, אנחנו נקרא את זה. יושיהו המלך היה עשה חג פסח, שמיום צאתה ממצרים לא היה כזה חג פסח. למה? מה קרה? מה חסר? שרבנו היה חי 40 שנה, עשו חג פסח, והכל בסדר, מה כל כך? אחרי סוף בית ראשון, אצל יושיהו המלך, לא נעשה כפסח הזה, אלא אומר הרב הגדול, רבי פנחס מקוריץ, אומר זה בגלל שיושיהו המלך ביער את העבודה זרה, ובקורבן פסח כתוב, משכו וקחו לכם צאן, משכו ידיכם מעבודה זרה וקחו לכם צאן. כדי להגיע לקורבן פסח, שזה חג האמונה כמו שצריך, צריך למשוך ידיו מעבודה זרה. ומי עשה את הביאור העבודה זרה הכי גדול? יושיהו המלך. יושיהו הלך ואיבד את כל העבודה זרה שהיה. היה חזקיהו, היה דור מושלם, אחר כך ירדו עוד הפעם, היה מנשה אמון, אבל הוא בא והפך את הקערה. אבל הדור שלו היו רשעים, היו מסתירים ממנו מידע, היו באים הבלשים שלו, המשטרה, לחפש עבודה זרה, היו מחביאים את העבודה זרה אחרי הדלת. היו פותחים את הדלת, ככה לא היו רואים את העבודה זרה. ולכן הוא חשב שהעם שלו צדיקים והיה לו טעות, אבל לא משנה. הוא בעיקרון עקר את העבודה זרה בכמה במידה מסוימת מאוד. ולכן לא היה כפסח הזה. עכשיו אומר, לכן בפרשת כי תישא, הרי לפני המילים, את חג המצות תשמור, כתוב, אלוהי מסכה לא תעשה לך, את חג המצות תשמור. נשמח עבודה זרה לחג פסח, לאכילת מצה. ולמה זה? זה בגלל לעקור את העבודה זרה ולעקור את היצר הרע. היצר הרע לא חייב להיות דווקא בעבודה זרה, זה מתבטא גם בעבודה זרה. אבל זה הולך על כל היצר הרע. ואמר רבי פנחס מקוריץ, אם כל ישראל שורפים את החמץ בכוונה זו של ביאור העבודה זרה, היה יותר קל לסבול את עול הגלות. ככה אמר. זאת אומרת, היה פחות קושי בתהליכים. אומר הבני ישכר, שזה לאו דווקא עבודה זרה, אלא אם הוא מכוון בעבודה שלו, שהוא עובד את השם לכבוד ולמעול לממון, זה גם כן בכלל עבודה זרה. מי כותב את זה? ככה כותב חובת הלבבות בשער ייחוד המעשה פרק. אומר אדם שעובד, זה לא חוסר בלשמה. פעם אמרו לרב חיים קלנבסקי שהוא זכה שהלימוד תורה שלו מתפרסם, יש לו ספר דרך אמונה, ממש ספר אדיר. אז אומר, אמרו לו, אתה למדת תורה לשמה, זכית. הוא אומר, הלוואי שאני אזכה ללמוד תורה לשמה. Okay. אדם שלומד תורה ומכוון לכבוד או לממון, שיהיה לו כבוד או שיהיה לו כסף, זה חלק מעבודה זרה. לא נדבר על מידת הגאווה וכדומה. עכשיו, וכוחי ועוצם ידי עשה לי את החיל הזה, זה עוד חסרון. שהרבה אנשים חושבים שההצלחה שלהם בחיים, בפרנסה ומה שלא יהיה, כל זה נעשה. למה? בגלל שהם השתדלות שהם עשו, בגלל שהוא השתדל, בגלל שהוא פיקח במרכאות,
ובגלל שהוא כישרוני, אז זה מה שהוא הצליח לדעת לעשות, בדיוק לתפוס את הנקודה הנכונה בהשקעה, ואיפה לעשות ומתי לעשות, כן? זה כוחי ועוצם ידי עשה את ההיל הזה, שזה ממש גדר של עבודה זרה לכל דבר, שהוא לא, צריך לדעת שהכל ברכת השם איתה עשיר, כל מה שאדם עושה, עושה השתדלות בעלמה. השם נותן לך כוח לעשות לך. עצה למקנה נכסין, זה הפסוק, זה איך התרגום במקום, יפה מאוד. אומר לכן בספר עבודת ישראל מקוזניץ, הרבי מקוזניץ אומר שלכן הוא היה אדמור מיוחד, הוא יודע, הוא מביא הרבה את שאר הכוונות וכתורת הארי, המקובל גדול. הרבי מקוזניץ, הוא נולד, קראו לישראל לשם הבעל שם טוב, הוא נולד מהברכה של הבעל שם טוב. ידוע, אבא שלו היה רבי שבתאי כורך ספרים, שהם היו זוג מבוגר, שלא להם ילדים, ובזכות השבת שהם חיבדו את השבת ולא נזקקו לבריאות, בא הרבי עם הפמליה שלו ובירך אותו, וככה נולד המגיד מקוזניץ. הוא היה משהו מיוחד. אבל זה משהו מעניין, כאילו אין הרבה אדמו"רי קוזניץ, למה? כי זה היה ממש בסוף ימיו של הבעל שם טוב, ואחר כך הבן שלו היה, הנכד שלו כבר נפטר בשואה. היה בשואה הרבי מקוזניץ, כן. איך שיהיה, אומר הרב אדמו"ר עבדת צהל מקוזניץ, אדם צריך לעשות תחנה לדבר הזה. אין דבר כזה בלי הכנה. כדי להגיע למצב, לבאר את היצר הרע, ולעשות מצב שינוי במערכת שלו, שהוא ישנה את התוואים שלו, ישנה את הסוג התפיסה שלו, של העולם, יתחזק בביטחון ואמונה בהשם, ולא יהיה עסוק עם העניינים האישיים, שזה עבודה זרה, וביטחון בהשם, והאמונה בהשם, כל זה, השאריות של עבודה זרה, ההפך מהעבודה זרה. אומר אדם שמכין את עצמו 12 ימים, לראות שהכל זה בהשגחה פרטית, והכל זה בא מהקדוש ברוך הוא, ולהתחזק ולהתחזק באמונה בורא עולם, אומר ככה יצליח לבאר את היצר הרע בליל בדיקת חמץ, ואז יזכה לגילוי מורה גדול בליל הסדר. ומורה גדול זה גילוי שכינה, כן? אומר כמה שאדם יכין את עצמו בהתאותה דלתתה, ככה יכין, יקבל בנמלה. למרות שחג פסח כל כולו זה התאותה דלילה. לכן כתוב, קדש אורחץ. מה זה קדש אורחץ? תמיד אנחנו יודעים שצריך את האותה דלתתה, את האותה דללה, אומר בפסח זה לא ככה. כמו שיצאו ממצרים זה היה מלמעלה, ככה זה חוזר עוד הפעם. למה? אומר קדושה זה בא מלמעלה, מהמלאכים. טהרה באה מאיתנו מלמטה, מהבני אדם. יש קדושה מלמעלה ויש טהרה מלמטה. אומר כאן אצלנו בליל הסדר יש לנו השראה גדולה מהמלאכים, ולאדם, אז לכן, אפנה שאדם רוחץ ומתאר את עצמו, נאמר כבר קדש. קדש יורחץ, זאת אומרת, הקדושה של המלאכים באה לפני הרחיצה והטהרה שלנו מלמטה. זה מעניין לראות את זה ברשי, פרשת אחרי מות, שזה יהיה בפסח. רשי אומר, בפרק ט"ז פסוק י"ט, טהרו ממה שעבר, קדשו לעתיד לבוא. הטהרה זה הולך על העבר, לחזרה בתשובה, להיטהר מהגילולים, להיטהר מהעבר. התקדשות זה מכאן והלאה תתקדש. אז לכן פה אצלנו בפסח, קדש ורחץ. קודם כל מתקדשים לעתיד, אחר כך ניטהרים על העבר. אין לך התעוררות דלילה גדול מזה. אבל זה כלל גדול, שגם שיש התעוררות דלילה, אם אדם מכין את עצמו, אז על אחת כמה וכמה שהוא יקבל את האותה דללה בצורה הרבה יותר טובה. וזה מה שאנחנו מתחילים פה את הפרשה שלנו, אישה כי תזריע וילדה זכר. חז"ל אומרים, אישה מזרע תחילה יולדת זכר. איש מזריע תחילה יולדת נקבה. מסביר בעל התניא ברוחניות העניין זה ככה. השם איש מלחמה, אבל אישה יראת השם. אנחנו עם ישראל, כנסת ישראל, זה נמשל לאישה. הקדוש ברוך הוא כביכול זה איש. איש מזריע תחילה, אם יש לך התעוררות דלעילה,
ואין לך איתה אותה דלתתה, אלא הכל בא לך מלמעלה, איש מזריע תחילה, יולדת, מה יולדת? נקבה. כן? זאת אומרת, אין לזה בר קיום, נקבה זה גדר של חז"ל, נשים דעתן קלות. אין להם דעת יציבה, זה לא תופס הרבה זמן המעמד. אבל איש מזריע תחילה, אם איש מזריע תחילה, יולדת נקבה. אישה מזרע תחילה, יולדת נקבה. הוא כנראה מטפל בזה שם עוד. אישה מזרע תחילה, יולדת נקבה. זאת אומרת, אם יש לך התאותה דלתתה של עם ישראל, שהם חוזרים בתשובה קודם, מקרה כזה, יולד זכר. אישה מזרע תחילה, יולד זכר. בר קיימה, כן? אז זה משהו טוב. זה כלל גדול. לכן עם ישראל במצרים, יצאו ממצרים, הוא בחוץ שם, בחדר השני כנראה עובד על זה. תלך תראה, מהילה. אומר שמה, לכן אצל ישראל שיצאו ממצרים, היה את אותה דללה, עשה להם הילוך גיור זריז, נכון? מעובדי עבודה זרה, 49 יום, אקספרקס מתן תורה. באמצע יש להם מן, ענני כבוד, קריאת ים סוף, ראתה שפחה על הים, מה שלא הראה יחזקאל בן בוזי. עוד מובא משהו מעניין בזוהר הקדוש, שלכן היה את מי מרה באמצע. מה זה מי מרה? אומר בדק אותם כסוטות. כן? זאת אומרת, כמו המרה, מים המרים, ואיך זה, ואיך אומר הזוהר, זרק משה רבנו עץ, כתב את שם המפורש על העץ. כמו מי מרה מוכים את השם על המים, ככה גם שמה, במים המרים, זרק שמה את השם, וככה תיאר אותם על ידי השתייה של המים האלה. בקיצור, זה תהליך מיוחד שהם עברו, הגיעו למתן תורה. ממש, הביא אותם לקדושה אלאית בבת אחת, 49 יום, זה ממש כלום. אבל, מה קרה מיד אחרי זה? סרו מהר מן הדרך אשר ציוויתי, עשו להם עגל מסכה. אומר כמו שזה בא מהר, ככה זה הולך מהר. זה כמו בכל הדברים, אומרים גם כסף שבא מהר, הולך מהר, נכון? כל דבר בעולם בכדור הארץ, גם גשמי, גם רוחני, ככה זה עובד. מה שבא מהר, הולך מהר. אין לך קיום, אלא בדבר שאתה עוסק בו באופן מיוחד, בהשקעה טובה. יש ב... יש... סבא פעם היה סיפור עם הרב אור לציון. האור לציון, שהאבא של סבא נפטר, רבי יעקב, זה היה בשנת תשמ"ז. ואז הגיע, האור לציון הגיע לדבר בשבח עמי. אז דיברו בשבח הבן שלו, כאילו בשבח של סבא, ככה זה עבד. זה היה הספדים, זה מה... הרווחנו הרבה מההספדים האלה, אם יש איזה סיפורים, משהו זה יצא משם. זה היה הזדמנות כזאת שהאור לציון ככה דיבר, כי אחר כך כבר זה לא קרה, כולם נפטרו לפני סבא. אז לא נשאר מידע כל כך. אבל, אז הוא סיפר, אמר, האור לציון, שהם היו יושבים לומדים בפורת יוסף בעיר העתיקה, הם היו לומדים כמו 4 דפים בשעה. דפים חדשים. אומר, אם היינו לומדים מסכת קטנה, כמו מסכת מגילה או מסכת ביצה, מתחילים את זה בבוקר, גומרים את זה בערב. והיו חוזרים מעיר העתיקה, חוזרים לרחוב אלקנה, הולכים ברגל. אומר, היינו יודעים את הכל בעל פה. חוזרים על הכל בעל פה, היו לומדים. מעיר העתיקה הולכים עד הבית, חוזרים על הכל בעל פה. אומר, שתינו ידענו בעל פה, רק הוא, הסבא, ידע יותר. את הממרות בשם היא, אמר רבי פלוני בשם רבי פלוני. אומר, ואני, היה קשה לי לזכור מי אמר, אבל מה אמר הייתי יודע. ככה הוא אמר. אחר כך הוא דבר על זה בישיבה. בישיבה הוא אמר, אני מתחרט על הימים האלה. אמר, למה? אומר, כמו שזה בא מהר, ככה זה ברח מהר. זה לא נזכר טוב. כשאתה לומר לאט לאט, אתה תזכור. כשאתה לומד מהר, אתה לא תזכור, אומר ככה הוא. אז זה כלל, אז זה כשאדם, איש מזריע תחילה, אדם שעובד על עצמו, אדם שהכין, עבד, יקבל. אדם שלא עובד, לא יקבל. עכשיו, כאן בפסח תמיד נקבל, אבל אדם שמכין את עצמו,
וזה מתחיל עם הקורבנות של הנשיאים. עד ליל בדיקת חמץ, שזה אור ל-14 בודקים את החמץ לאור הנר. הגמרא במסכת פסחים אומרת, מאיפה יודעים בודקים את החמץ לאור הנר? שנאמר, לחפש את ירושלים בנרות. וגם נאמר, נאמר גם כן, נר השם נשמת אדם, חופש כל חדרי בטן. מפורש מדמים את זה לעניין של נר השם נשמת אדם, חופש כל חדרי בטן, שזה עניין של החשבון נפש שאדם עושה, לדעת שהוא בדרך הנכונה, ומה הוא יכול לנצל יותר להספיק פה בעולם הזה ברוחניות, זה התפקיד של האדם, מה שאנחנו יכולים לעשות, ולא לבזבז את הזמן, אם זה בחינוך ילדים, אם במה שלא יהיה שאנחנו יכולים לפעול ולעשות, אז אין עלינו לעשות זאת. אז זה הזמן הזה של החשבון נפש, מה שיש לנו פה. עוד יש לנו כאן העניין של פרשת תזריע. כאן איש מזריע תחילה יולדת זכר, אישה מזרעת תחילה יולדת זכר. קודם כל זה עניין שיש בו פיזי, מעשי, אבל גם יש בזה עניין של יותר מזה. יש לנו ככה, יש אישה ויש איש. כדי שיהיה חיבור ביניהם, אז צריך שיהיה שתי הפכים, ניגודי הפכים. אישה זה גבורה. ואיש זה זכר. הפסוק אומר, זכר חסדו על יריו. זכר, זה רמז. זכר זה חסד. אבל אישה זה גבורות ונקבה. כדי שיהיה חיבור ביניהם ויווצר ולד, חייב להיות קשר בין הדברים. חייב להיות קשר. מה הקשר? אז הקשר עובד בצורה כזאת. יש לנו התקללות גבורות בחסדים וחסדים בגבורות. אז הזכר משפיע את הגבורות שבו. גם לזכר יש קצת גבורות, אז הוא כדי להתחבר לאישה הוא צריך להשפיע את הגבורות שבו. והאישה שהיא גבורה יש בה חסדים. כדי להתחבר לאיש אז היא צריכה להשפיע את החסדים שבה. אז לכן זה יוצא ככה. אישה מזרעת תחילה יולדת זכר, למה? בגלל שהיא משפיעה את החסדים. אבל איש מזריע תחילה, למה? הוא צריך להשפיע את הגבורות שבו. אז לכן יוצא נקבה שזה גבורות. זה דבר שיש בו דבר פלא בדבר הזה. עכשיו עוד פה הפסוק מדבר פה, המדרש רבה נכנס לנו פה לעניין של בריאת האדם. האדם נברא בעולם, אם הוא זכה נוכל שתי עולמות, עולם הזה ועולם הבא. הדאו דכתיב, אחור וקדם, צרת אני, בזה שיצרת אותי כדי לקבל עולם, גם עולם הזה וגם עולם הבא. כן? זה כלל גדול שאנשים טועים בו, אנשים חושבים שמי שעובד את השם אין לו עולם הזה. זה לא נכון, אלא יש לו גם עולם הזה וגם עולם הבא. אבל מי שלא בדרך הנכונה, לא שומר תורה מצוות כמו שצריך, אין לו גם עולם הזה, מפסיד גם את העולם הזה. כן? אם זה כל העניינים, אם זה חינוך ילדים, שלום בית, כל העניינים. צי שאדם רגוע. יש אנשים עשירים, אבל אין להם רגיעות, אין להם נחת. כמו שמביא הרב רבי חיים פלאצ'י אומר, שראיתי הרבה אנשים עשירים, שכל פעם שמגיע חג, הבית שלהם מתהפך. כמו שאומר הפסוק, קורא עליהם, יהי שולחנם לפח. למה? אומר, בגלל שלא נותנים צדקה כמו שצריך לעניים. נתנו, אל תדאג, נתנו. אבל לא נתנו כמו שצריך, כדי ביים. ואמר הקדוש ברוך הוא, אם אני אתה משמח את שלי, אני משמח את שלך. ואם אי אתה משמח את שלי, אי אני משמח את שלך. כן? אז אדם שהוא עובד בדרך הנכונה, אז הכל אמור להיות כמו שצריך על צד היותו טוב. אז יש לו גם זוכה, יש לו גם עולם הזה וגם עולם הבא. אבל אם הוא לא זכה, אז אם הוא זכה, אומרים לו, אתה קדמת על כל מעשה בראשית. ונוכל לעולם הזה ועולם הבא. אבל אם לאו, אומרים לו ייתוש קדמך. מה זה ייתוש קדמך? הרי קודם כל בריאת העולם היה שהקדוש ברוך הוא ברא קודם כל את כל הבהמות והחיות וכל הדברים והצמחים. בסוף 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 ברא את האדם. למה? כדי שיש לו שולחן ערוך ומוכן לאכילה. כן? שלא יצטרך לחכות, לשבת בצד, עד שיבנו, עד שישפצו, עד שיעשו. הוא בא על המוכן, כמו שהוא בא על המוכן. אבל אם הוא לא זכה, אומרו לו יתוש קדמך. הרי מי נברא קודם?
הבעלי חיים נבראו לפני הבן אדם. אז אומר לו, אז אם זכית, הכל נעשה בשבילך, ואם לא, הכל נעשה בשבילך, אז אם כן, אז איתוש קדמך. בתניה מסביר קצת משהו יותר עמוק שיש פה. איתוש קדמך היא הקליפה, הזוהר הקדוש קורא לה, לעלוקה, כמו שכתוב הפסוק, לעלוקה שתי בנות, אומרים הב הב, כן? הסיטרא אחרא לעולם רוצה לעצמו, לא רוצה לתת לאחרים בשום אופן. אין לו כוח ההשפעה, הוא רק מחפש לעצמו. ואם הוא משפיע למישהו, חיות או משהו, מי שחוטא, הוא מקבל את הכוח החיות שלו ממי מהסיטרא אחרא, זה זמן קצר בשביל למצוץ אותו, שיפרנס אותו יותר, שיביא לו עוד מהכוח של הקדושה אליו. אבל אין לו שום עניין לתת. כל העניין של סיטרא אחרא זה עניין לקחת בלי לתת. והעניין של הקדושה זה בדיוק הפוך. כל הזמן רק לתת ולתת, כל הזמן להשפיע. כן? עכשיו כאן אומר, איתוש זה קליפה הכי קשה, שהוא אוכל ואינו מוציא. מכניס ואינו מוציא. אז מה זה? זה קליפה הכי קשה. זה עוד... בדוח? כן. הייתי שהוא כותב? ככה כתוב גם עם טיטוס, מכיר את הסיפור? שהוא נכנס... שנכנס לו איתוש במוח, והוא בגלל שהוא אוכל ולא מוציא, אז הוא גדל כמו ציפור. ולא הוציא. בגלל שהוא, כן, איתוש זה כלל, אוכל ואינו מוציא. כן. אוקיי. אז אם כן, אומר איתוש קדמך, אדם שחוטא יותר גרוע מהסטרא אחרא הכי חמור שזה איתוש. איתוש אוכל ואינו מוציא, שזה סטרא אחרא הכי גדולה, שזה לא רוצה לתת שום שפע לשום אחד, רק לוקח לעצמו, אומר לו איתוש קדמך, אפילו איתוש קליפה קשה קודמת לאדם. זאת אומרת, אדם שחוטא זה החסרון הכי גדול בבריאה. אדם שהוא לא חוטא, מעלתו גדולה, אבל אם הוא חותם, מעלתו פחותה. שהרי אפילו הסיטרא אחרא לא ממרה את הפה של הקדוש ברוך הוא, יש גמרא בסוף מנחות, שאפילו הסיטרא אחרא קוראים לקדוש ברוך הוא, אלעד אלעיה, אלוהי האלוהים. זאת אומרת, יש להם את הרשות במידה מסוימת לעשות מה שהם עושים, אבל אדם שחותה, הוא מפר את רצון השם בצורה בוטה, זאת אומרת שזה הגרוע ביותר שיכול להיות, וזה אומרים לו, איתוש קדמו, כן? עכשיו עוד אומר פה, וביום השמיני, אימול בשר אורלתו, כן? כאן נלמד, וביום אפילו בשבת, כן? וביום אפילו בשבת, זה דרשה מיוחדת. הרב הגדול, הרמב״ם, הוא לומד במסכת, שבת, בפרק רבי אליעזר דמילה, בפירוש המשניות, אומר, מצוות עשה שביום השמיני גדולה יותר מכל מצוות עשה שבתורה. שהרי מילה דוחה שבת. ועשה דוחה לא תעשה, ואין עשה דוחה לא תעשה ועשה, שיש בו קראת, ושבת לא נדחה מפני עשה, כמו זה גמרא באריכות, מסכת יבמות, כל התחלת מסכת יבמות, באריכות על הדבר הזה. אבל... מילה דרשה מיוחדת שדוחה את השבת, אומר למה? ורק מילה ביום השמיני, אבל ביום התשיעי, לא בזמנו, לא דוחה את השבת, למה? אומר המצוות עשה של ביום השמיני, רק ביום השמיני, מעלתו גדולה באופן מיוחד במינו, ולכן דוחה את השבת. לכן מילה ביום התשיעי, לא דוחה את השבת, למה? כיוון שאין את המעלה של יום השמיני. זה צריך לדעת את המעלה של יום השמיני, כמה מעלתו גדולה. מי שעושה מילה ביום התשיעי ולא בשמיני, איבד מצוות עשה הכי גדולה בתורה, שזה ביום השמיני. יש לנו בעיות עם הנושא הזה, עם אנשים שבעייתיים, שנולד להם בן בשבת. ויש בעיה של החילול שבת. ואז אומרים היום פסיקה של כל הרבנים, סבא גם ככה סיכם בסוף, למרות שהוא חשב אחרת ביביו המחלק זי, של לדחות את המילה ליום ראשון, נכון? למה? כי זה סך הכל מצוות עשה, אבל שבת זה חמור, ומה נדבר על חילול שבת המוני, שיבוא עוד הרבה, אז לכן אומרים להם תדחו את המילה, אבל אדם צריך לקחת בחשבון את ההפסד שהוא מפסיד, אבי הבן צריך להסביר לו, להוריד אותו לעולם הזה. פעם תפן אליי אבי הבן אחד כזה,
ואתה יודע שיש בעיה עם טלפון. כשיש טלפון, אתה לא יודע מי עומד מאחוריך, מי מדבר איתך. יש לנו הרבה הרבה רובדים, אתה רואה מי עומד לפניך, אתה צריך לדעת לדבר כל אחד ואחד לפי השפה שלו, לפי השכל שלו, לדעת איך לדבר איתו. אבל כשמדברים איתך בטלפון, אתה לא יכול לדעת מי המדובר בכלל, אם זה אחד מקובל אלוהי או אחד, איך תדע מה המדובר? ואז הוא שואל, מה לעשות, תינוק שנולד ביום שבת, מה לעשות עם הברית? אמרתי לו, תלוי מה אבי הבן, אבי הבן שומר שבת. אז לא ידעתי, אבי הבן בעצמו דיבר. אמר, בעזרת השם, השבת הזאת אני אשמור. אתה זוכר שהיה לנו מקרה גדול במושב? זוכר. כן, זוכר אותו. רגע. אמרת, אז מה העצה? אז צריך לדעת לעשות, אם יש כוח הרצון, הכל מסתדר. רק צריך לדעת לרצות דברים. זאת אומרת, אדם צריך לרצות שזה יקרה. אז מה שצריך לעשות זה ככה. להגיד לאנשים, אם האבי הבן רוצה, זה הכל מסודר. מה הבעיה? המוזמנים, נכון? מה הבעיה? אנשים רוצים לבוא לברית. ומה תמון גם מאחורי המוזמנים? גם המתנות שיביאו, נכון? זה גם חלק מהעניין. כן, אז הפתרון, אומרים להם, יום ראשון יש אולם ויש ראשון ברית. מה קרה פתאום? אלא מה, יש צהבת, יום ראשון הברית. פתאום הצהבת ירדה בשבת, ואז עושים ברית ביום שבת. היה לי בן אדם, היה לי חברותה, היה לו בן עם צהבת, לא עשו לו ברית. עוד בבוקר בדקו את הצהבת, היא לא הייתה טובה. לפני השקיעה בדקו, הייתה טובה. זה היה יום שישי, עשו לו ברית ביום שישי לפני השקיעה. מושג כזה, אתה רואה? זאת אומרת, אפילו באותו יום יש מצב שבבוקר עוד הצוות לא טובה, לקראת האבי נהייתה רמה טובה, ועשו ברית. אז יש מצב שברית פתאום ברגע האחרון, מה קרה? אז זה לא סותר. ולכן האירוע התקיים ביום ראשון, והכל בסדר. אנשים לא צריכים לדעת שלא היה ברית, יבואו, יגידו להם ברגע האחרון, כן, הכל בסדר. בדרך כלל גם רוב האנשים מאלה שבאים, לא מעניין אותם איפה הברית או משהו, העיקר זה כל ה... כן. סיבה למסיבה. רק מה, אני אגיד לכם, היה מכשול גדול בחוץ לארץ, עוד בפרס. משהו מעניין. אפילו היה נולד ילד ביום רגיל, היו דוחים את הברית לשבת, כדי שאנשים יבואו. אחד סיפר לי, הוא לא נולד בשבת, הפוך על הפוך. כדי שאנשים יבואו לברית. וזה מעניין, כן. אחד סיפר לי, הוא לא נולד בשבת, והברית שלו היה בשבת. איך זה? זה סוג הבורות, זה... הם לא היו רשעים. הם לא היו רשעים, הם היו בורים בצורה מפחידה ביותר. זה היה בעיראק, לא בפרס. גם... בסדר, בסדר. מגלות וסוסים. כל הרב. לאדם שומר שבת, לא נורמים בשבת. הוא יודע שהולכים באים בשבת ברכב. אז אני צריך לדחות ליום ראשון. לא, אתה לא. לא. אז זה אני רוצה... אם יעבור לבריל, ילכו לים, מה? יש שאלות לא ברורות. לאט לאט, לאט לאט. לאט לאט. יש הבדל גדול. קודם כל, אז אם אתה אבי הבן, אני מציע הצעות. אם אתה אבי הבן, אתה אומר להם שהברית היא ביום ראשון, כמו שסיכמנו. וברגע האחרון זה נהיה בשבת, אז הם לא יבואו. אם אתה רוצה שלא יבואו, הם לא יבואו. הכל תלוי בך. אם אתה יכול להגיד להם... אגיד להם ראשון, אני אעשה את הברית בשבת? כן, יגיד להם ברגע האחרון, היה צהבת ירדה, והיה פה מועל, ובדיוק היה פה מועל. לא, אוקיי. בוא נסכם. ברגע שזה אבי הבן חול... ברגע, בוא נסכם. ברגע שאבי הבן מחלל שבת, אז לא הרווחנו הרבה. אז אבי הבן בעצמו יביא... זה בעיה איתו. אבל ברגע שאבי הבן הוא לא מחלל שבת, אז אם מצד אבי הבן זה בסדר, אז מה אכפת לו מאחרים? אז הוא עצמו, יש לו את החיוב שלו. יש ציצל יזר, הוא חולק על כולם. והוא אוחז שהרי אם הבדין לא, אם אבי הבן לא מעל אותו, בית הדין מלאים אותו, לא כמו בפדיון הבן. בפדיון הבן לא פודים עד שיגדל, אבל בעניין של מילה, אם אבי הבן לא פודה אותו, מטל הדבר על בדין למול אותו. אז ממילא, מה אתה אומר לי? עכשיו באים אליך שאלה, אומרים לך, מה יהיה הדין? יש פה תינוק נולד בשבת, מה עושה עם ברית? אמר לו, טוב, זה לא משתלם, העסקים פה וזה, אל תעשה ברית. אומר, טוב, הורדת את החיוב ברית עכשיו מהאבא וזה, למה זה לא משתלם? נפל את החיוב עליך. אתה בתור בדין, יש לך חיוב עכשיו, למה לא אותו? יש עוד שאלות בפוסקים במנחת יצחק.
האם יש חובה למוהל לעזוב את הבית שלו וללכת לאיזה יישוב שלו יהיה כדי לעשות מילות בשבת, מדין חיוב של בדין? יש יישובים שאין לא גר שם אף מוהל. כל היישוב לא גר שם שום מוהל. וכדי למול בשבת צריכים להביא מוהל מיישוב אחר. הוא צריך לעזוב את המשפחה שלו והבית כדי לעשות מילות. כל אחד הזמין אותו, פעם המושב הזה, פעם היישוב הזה, ובחוץ לארץ זה מצוי. בחוץ לארץ חייך מה זה זמן, יש עיירות שלמות גדולות, אין שם מועל אחד. ולפעמים יש מועל, ומועל לא טוב. מועל עם כל מיני... שעזמין את כל המשפחה. מה? שעזמין את כל המשפחה. טוב, אתה יודע, לפעמים זה לא ככה, לפעמים לא מתאים. אז זה שאלה, עד כמה יש לו חיוב בתור מועל לעזוב, זה כן חיוב על בדין, זה הבעיה. אתה מבין? זאת אומרת, זה לא רק חובה להביא הבן, זה חובה עלינו, בתור אנשים זרים, גם כן, בתור חובת בדין, למול, בעל ציצי לעזור אומר, אז איך אתה יכול לומר להביא הבן שהוא מחלל שבת, אתה עשה ברית בשבת? הרי זה חיוב על הבדין. זה טענה שציצי לעזר, זה בעיה, הנושא, זה נושא רגיש מאוד. אז זה צריך שיהיה כוח הרצון, אם יש כוח הרצון, זה צריך להסביר להביא הבן. שמצוות, אפשר לעשות ברית ביום ראשון, אבל את המצווה שביום השביעי אתה מפסיד. זאת אומרת, המצווה הזאת ביום השביעי, ביום השמיני, שזה דוחה אפילו שבת, זה מצוות עשה הכי גדולה מכל המצוות עשה שזה דוחה שבת. ולכן מעלתו גדולה. יש תשובה מעניינת של הרב רבי אברהם בן הרמב״ם, שאומר שקראים לא מעלים אותם בשבת. הוא אומר, אסור למול קראים בשבת. והוא אומר, שילך לקראים שימולו אותו. הוא אומר שהם ימולו, הוא אומר לא, הוא לא מתיר למול, זה ממש מעניין. אני הבנתי שהקבליסטים... יש משהו לחשוב על זה, שאולי גם גדר שמחלל שבת לפי הרבי אברהם בן הרמב״ם לא ימולו בשבת. לפי שיטתו, ככה נראה. כי עוד שהוא מחלל שבת בלב אחי, אז אומרים לו, לא, אנו לא נמול בשבילך. יחידוש גדול, אבל ככה מפורש, אני חושב סימן סמך א', סמך ב', בתשובות רבי אברהם בן הרמב״ם. ככה הוא אומר, שלא למול אותם. אני הבנתי שהקבליסטים לא, אומרים לא. מה לא? אומרים לא, בכל מקרה נמול בשבת. שיעשו מה שהם רוצים, צמצוע שיצרו שבת. אבל אני לא קשור לקבליסטים, זה קשור להלכת ציצי אליעזר, זה פסיקות. סבא בעצמו היה פוסק אחרת. סבא בעצמו בהתחלה היה פוסק אחרת, באחרונה הוא שינה דעתו. זה, אמרתי לך, זה תלוי בכוח הרצון. זה הופך להיות פרצה בשבת, אנשים ניסור בשבת קשה. מה? זה לא מעמיד אותם. כן. הם ניסור. גם יש בזה על יתור לרשע, זה נכון, וגם... לא, אבל לא שייך על יתור לרשע בתינוק שנשבע, אתה יודע. אגרות משה, אין תינוק שנשבע. מה אתה מדבר? החרדים כמעט גם תינוקות שנשבעו. כן, היום המצב מאוד קשה. היום ממש תינוקות שנשבעו. ממש. לכן לתינוק שנשבע את פחד, אין לו עודש. ממש. כן. טוב. אין לו עודש. לא פשוט. ככה אגרות משה כותב, שיש בזה גדר שתינוק שנשבע. אנשים גדלו ככה, בצורה כזאת היא לא פשוטה. לא, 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 לא. היום המצב בארץ ישראל חמור מאוד. מאוד מאוד חמור. המצב לא פשוט בכלל. אתה חושב שהם למדו, הם למדו בצורה הכי עקומה שיכולה להיות. והיה לפעמים, איך הרב ריזור טוען, שעדיף לא שלא היו לומדים מאשר שלומדים. ללמוד את התורה ואת התנ״ך בצורה מעוותת ושעמוד לפניך מרצה ויגיד דעות משובשות על התורה והתנ״ך זה עדיף שלא ילמד מאשר ילמד. יום אחד שיקח ספר לבד וילמד מאשר שימכרו לו לוקשים. היום אין לך איך לומדים תנ״ך בבתי הספר, יש לימוד תנ״ך, יש קצת נשאר משהו. לא יודע איך קוראים לזה, משהו, חקר המקרא אולי, לא יודע איך קוראים לזה. איך לומדים? אני אגיד לך איך לומדים. לא, כסות הנעלה מהשטח. קודם כל לומדים בלי פירוש, כמו נצרות. אין פירוש, תפרש אתה איך שאתה רוצה את התנ"ך. אחרי שלומדים קטע, עבודה, מה העבודה, מה עכשיו התלמידים? מה דעתכם על האישיות התנ"כית שלמדנו? האם הוא היה אדם חיובי, או אדם שלילי, או עשה מעשה טוב, או לא מעשה טוב. בתור ילדים, כל אחד יפרש אותו איך שהוא רוצה, יגיד עליו, יפתח את הפה שלו, יגיד הוא היה שלילי או חיובי. זה הלימוד התנ"ך שמלמדים אותם. ואחר כך תגיד, הם לא תינוקות שנשבו. הם רואים את הדמויות בתנ"ך ואת כל מערכת בצורה הכי שלילית שיכולה להיות, בדרך כלל. מה לא קיבלו אף פעם כיוון חיובי בשום כיוון וצורה.
אז מה שייך להגיד עליהם שהם לא תינוקות שנשבו? מה אתה אומר? למה הם לא חוקרים? זו הטענה הגדולה, היה לך לחקור. הוא בטוח שהוא יודע, הוא אומר, אני למדתי ואני יודע כמה זה, אגיד לך, זה לא בסדר וזה לא בסדר, כן. להבדיל, לפפי הבדלות, כן, היה אחד חבר כנסת אחד, לא משנה מי זה עכשיו, הוא כל שלי וחמישי היה מדבר נגד הרצל בכנסת. לא יודע למה, חרדי אחד. וזה יצבן את כולם, הוא אומר, הוא מאבות האומה, אתם יודעים, הוא קבור שם בגדולי האומה, גדולי האומה, כן? בהר הרצל, גדולי האומה, מה כל הזמן אתה מדבר עליו, מה יש לך, יש לך ממנו? הרצל מסוים, וכשאתה מדבר על האבות הקדושים, כשאתה מדבר על אישויות התנ"כיות שקיימים, בכל התנ״ך לבוא ולמתוח ביקורת ולהעביר זה בסדר, רק להעביר ביקורת על אחד שבאמת יש על מי להעביר ביקורת זה לא בסדר, זה דברים שלא פשוטים בכלל. לכן היום בגדר ההלכתי קשה מאוד לבוא ולומר שהם לא בגדר תינוקות שנשבו, ואפילו סבא שביבי עומר חלק ת' וגם בהליכות עולם מתיר להלוותם בריבית, כן, והוא לא כתב שהם תינוקות שנשבו, ככה משמע שדעתו, אבל בפורש, בפורש הוא מצרף את זה, שהם הם תינוקות שנשבו, עד חזון עובדיה האחרון שבת ב' שהוא מצרף אפילו בעלייה לתורה, שהם הם תינוקות שנשבו. אז בזה יש לנו בעיה להכשיל אנשים שהם תינוקות שנשבו, למה? כיוון שהוא לא אמור לדעת, הוא לא יודע טוב, הוא אמור לדעת אבל הוא לא יודע, אז בזה שאתה מכשיל אותו זה יותר גרוע. לא נאמר על איתו לרשע, הוא לא גדר רשע, הוא גדר של בור. אם הוא גדר של בור ולא יודע איך אתה מכשיל אותו באיסור, לכן אין לנו גדר היום להלכה על איתו לרשע וימות, כן? כן, היום אתה צריך, היום אין לנו על איתו לרשע, יש לנו בעיה עם זה. היום כולם בגדר תינוקות שנשבו ולא בגדר רשעים. אז זה בעיה של לפני עיוור לא תיתן מכשול. כן. אנחנו יש לנו את האיסור לפני עיוור יותר גרוע מתמיד. זה אגרות משה בחלק האחרון שלו, אורחיים חלק A, בסימן כף הוא מדבר על זה. זה אגרות משה מעניין. כן. טוב, אנחנו נחזור לעניין. סבא לא מדבר על התינוק שנשבה? מדבר. הוא לא מנתח את זה כמו שצריך, הוא כל תשובה נכנס לזה דרך אגב. אמרתי לך, יותר נראה דעתו מאבי עומר חלק ת' שהוא מטריל על לבותם בריבית, שזה לא. אבל בשאר המקומות הוא מצרף אותם. בתרומות יש חזון לוועדת תרומות ומעשרות יצא הכי אחרון, ששם גם הוא נוטה לומר שהם תינוקות שנשבו. כל הזמן מביא את החזוני שהם תינוקות שנשבו. חזוני שחז מאוד שהם תינוקות שישבו בזמן שלו, שתבין במה המדובר. אז... בזמן שלו. הזמן זה כל הזמן. היום הרבה יותר גרוע. היום זה מצב הרבה יותר... כן? אומרים ככה, יש באגדה, כנגד ארבעה בנים דברי התורה. אחד חכם, אחד רשע, אחד... טעם, שאין יודע לשאול. אומר, היה רשע, היה חכם, הסבא שלו היה דתי, הבן שלו התפקר נהיה רשע, הנכד נהיה טעם, אני נהיה שאין לו יודע לשאול, לא יודע, כלום לא יודע, לא יודע כלום, לא מבין מה מדובר. כן, לגמרי. אתה יודע מה, גם בתוכן, ממש לא יודעים מימינם או מוסמאלם, כלום לא יודעים. אין להם שום ערך לדבר. מה? אם אבא שלו לא מניח, איך בי אני? כן. בסדר. נחזור לעניינים. תשמע, ואם החזוניש אמר את זה אז, מה נדבר על היום? מה, אני אומר לך, זה לא... זה דבר אמיתי ביותר. הגידול בתוך ארץ ישראל, בצורה כזאת שהוא... חושבת, אני אגיד לך דוגמה, ממש אתמול התקשר אליי מישהו, ילד גוי שלומד בבית ספר יהודי, כן, בבית ספר ממלכתי, והוא רוצה להתגייר, הוא רוצה לעשות בר מצווה, והוא רוצה להניח תפילין. כמה הוא? הוא בן 12 וחצי. הוא רוצה, כמו כל החברים שלו עושים בר מצווה, הוא רוצה לעשות בר מצווה, אז הוא רוצה מהר לעשות גיור, ורוצה גם לשלם כסף, לקנות תפילין. נו, מה אתה אומר על ילד כזה? אז מה איתו? אז אמרתי לו, אין בעיה, אתה רוצה? אז מה אתה רוצה? לשמור תורה ומצוות לגמרי? אתה רוצה לשמור שבת? לא. הוא רוצה להיות יהודי, הוא רוצה להניח תפילין, הוא רוצה לעשות בר מצווה, יותר מזה הוא לא רוצה. אתה מבין? הנה, אתה רואה מושגים? זה מושג מעוות, מה אתה רוצה? זה בשביל מה לגייר אדם כזה? לא שייך לגייר אדם כזה.
זאת אומרת, גם אם יש, הם רואים את התורה כטקסיות, סוג טקס. יש בתורה חגים, כמו להבדיל אצל הגויים. יש טקסים של חגים. יש טקס כזה, יש טקס כזה. זה סוג טקסיות שהוא רואה בזה, הוא לא רואה בזה יותר מזה. זה משהו מעוות לגמרי. אז מה שייך לגייר אדם כזה? מה שייך? אתה רואה? זה גדר. איך נשבע? זה גדר, תינוק שנשבע. הוא רוצה טקס. אז זהו, אז לכן להכשיל בן אדם שהוא לא יודע, זה הרבה יותר גרוע. כן? הגאון משה מדבר בנוגע לבעיה הגדולה שיש לנו, איך אתה נותן לבן אדם לאכול והוא לא מברך, שזה בעיה. אז יש מי שכן לומר, בגלל שאדם מזיד, הוא לא רוצה על יותר לראש הבעמות, אבל אומר היום אין את זה. לא, זה לא נכון. מה פתאום? מה פתאום? יש מי שאמר שיפקיר את זה, זה לא נכון. מה פתאום? אם בן אדם בא, עובד, שעתיים שלוש, לא תיתן לו לשתות כוס מים, 50-40 מעלות אחרות. תברך ותפתור אותו. איך? נכון. תברך ותפתור אותו. אני פעם היה אחד אצלי כזה מאוד תפקיר. אמרת לו תברך, הוא אומר, לא תברך. אוקיי. אז מה? אז בדרך כלל הם חו... דרך... לבריאות. לא. לא לבריאות. לבריאות. תחזור בתשובה, מי יודע? יהודי, שישתה לבריאות. שאין לו אלף לבריאות. רגע, לאט. בדרך כלל היום אנשים רגע, בדרך כלל אנשים מכבדים. בדרך כלל כולם מכבדים. זהו, בדרך כלל אדם מכבד. הוא בא אליך לרשותך, הוא בא אליך לאליך. אז הוא אמור לכבד אותך, אתה מבקש ממנו לברך, אז בכבוד, וגם לפעמים הם לא יודעים לברך, אז הכי טוב שאתה אומר לו, אני מכוון להוציא אותך ידי חובה, תענה אמן. אני מברך, תענה אמן. נכון. אתה מביא כיפה, נותן לי, אתה לא יש כובע. אין ציציות בלי כיפה. אתה רואה? טוב, לא משנה מה הסיבות. אבל נתתי לו לקווה. אם הוא עונה נכון במקום להגיד דמם. ראית מישהו כזה? ראית מישהו כזה? מישהו אמרתי לו, אני מוכן להוציא אותך, אמרתי לו, זה, בירכתי, אז אומר לי, נכון. טוב, מעניין, זה תינוק שנשבע קלאסי, אה? אתה רואה? קלאסי שבקלאסי. אוקיי. אמרת לך, זה מחוסר מידע, אמרת לך, מגיל קטן מחנכים אותם לבקר את המערכת. מחנכים אותם קוראן. שם ירחם. ונחזור לעניין, לכן, האם בא לך בן אדם כזה, זה היצע, רגע, לאט לאט, בוא נפתור פתרונות, לכתחילה עושים ככה, בדרך כלל רובה מכבדים והכל בסדר. הכל טוב. הגעת לשלטור שזה גם לא שייך, לפעמים זה ילדים עם הורים וכדומה, ממש משפחה קרובה או אח, שזה אפילו גורם לחיכוך מסוים, אז זה הרב אויבך אומר שאפשר לעבור על העבירה הקטנה הזאת להכשיל, כדי להציל אותה מעבירה חמורה יותר. למה? על ידי זה שאתה לא תיתן לו, יגיד אלא דתי, אפילו כוס מים לא נותן לשתות אצלו וזה, זה יגרום לעבירה חמורה יותר. למה העבירה חמורה יותר? ואהבת לרעך כמוך, וירחיק חילול השם, וירחיק אותו מהדת. לכן יש בזה חסרון גדול, כן? לכן אנחנו להלכה למעשה מקילים, סומכים על דעת הרב אויבך בחלק א' סימן למדי, למרות שבהערה הוא פקפק קצת מדברי החזוני, במסכת דמי שלא משמע ככה, אבל ככה סומכים על זה, שמכשיל, זה נכון בעצם הדבר. מותר להכשיל בן אדם מאיסור קטן, להציל אותו מאיסור חמור. אז כאן אני מכשיל אותו באיסור קטן, שזה איסור דרבנן, לאכול בלי ברכה, מציל אותו מאיסור חמור. אבל מה? אתה יודע שאדם שאוכל בלי ברכה הוא מסתכן. כי הרי רוב ככל הדיבוקים שנכנסו לאנשים זה באכילה בלי ברכה. זה מדהים, לראות את זה. סיכון לא גדול. אוקיי. אנחנו רואים את זה. מה אתה רואה? כולם יש להם דיבוקים, כל אלה שאוכלים דיבוקים. הרבה פעמים שבאים להם כיפה, הרבה מהם מברכים. רובם ככולם, 90% יותר. 99 נקודות. מכבדים אותך, זה נקרא לכבד. זה נקרא לכבד. הוא היה לו, הוא היה קצת...
אלה האנטי, אלה האנשים הבעייתיים, זה בדרך כלל אנשים שפעם היו דתיים ועזבו, והנקיפת מצפון שלו עושה לו אנטי. פעם היה אפיקורוס אחד הגיע לאדמור הצמח צדק מלובביץ' ואמר לו, תוכיח לי שיש אלוהים. אמר לו, אתה יודע הכי הרבה שיש אלוקות. אמר לו, מה? אני בא לשאול אותך, אתה אומר לי, אני יודע הכי הרבה. הוא אמר לו, מי ביקש ממך לבוא לרבי ולשאול אותו אם יש אלוקים בעולם? תחיה את ההיים שלך, תעשה מה שאתה רוצה. אין, אתה אומר אין אלוקים, אין, תלך. משהו מפריע לך, משהו מדגדג לך, אתה בא לפה, מחפש אלוקים, החיפוש הזה מראה שיש לך נשמה, יש לך משהו שמציק לך ולא נותן לך מנוחה, זה אלוקות, זה נשמה, כן? זה מציאות שרוב האנשים האנטים, יש לו משהו מהדת, וזה מפריע לו, אז הוא עושה קונטרה כנגד, לכן הוא כל הזמן מדבר נגד. אני פותר את זה בשנייה, מחילה כבודו, אני פותר את זה בשנייה אחת, $100, שים רגע על ספר תורה. הוא לא מוכן בשום פנים, על קוראן, הוא מוכן, לא מולו, תן לי עשר עשר, תן לי עשר דולר. חי, מה אומר? פשוט. הרב, אבל יש הבדל בגישה בין אשכנזים, כן, נכון. שלא שומרים מצוות, לבין ספרדים. נכון, מה לעשות? ממש הבדל שמיים וארץ. יש בזה מעלה, יש בזה חסרון. כל דבר יש מעלות וחסרונות. בכדור הארץ הזה כולו מלא מעלות וחסרונות. כל דבר יש לו. האנשים האנטי-דתי, האנשים שמנותקים לגמרי מיהדות, יום אחד מראים לו את הפנים החיוביות. מה זה יהדות? הוא חוזר בתשובה ממש בגדול. אבל אדם שהוא קורא לעצמו מסורתי, קשה להחזיר אותו בתשובה. הוא אומר, אני יודע, הוא בא לבית הכנסת, ביום כיפור, הכל הוא מכיר, הוא יודע, ואין עם מי לדבר. כאילו, זה כבר משהו אחר. טוב, נחזור לעניינים. אז זה מצווה הזאת שמצוות המילה, שזה מעלתו גדולה. יש גילוי אורות גדולים בשעת המילה. צריך לדעת וללמוד את זה, שעיקר הגילוי אורות נעשה במזיגת היין, ואנשים לא יודעים את זה. והמועלים לא יודעים את זה. ואתה רואה אותם מוזגים את היין לפני הברית. המועל מכין את הכל, חלק מההכנות שלו, כבר מזג את הכוס ומוכן. זה לא בסדר. כל הגילוי אורות שיורדים ליסוד, שזה הערה גדולה ביותר, נעשית על ידי מזיגת היין. לא כמו בברכה. עצם המזיגה היא העיקר. מתי אחרי הברית? אחרי שגומרים את הפריאה, אחרי זה רק לגילוי של האורות של הפריאה נעשים במזיגת היין. במזיגת היין מתמתקים האורות ונעשה גילוי גדול. ורק במזיגה. רק בברית? בברית, ברית, כן. רק בברית. לא, רק בברית. המזיגה של היין של הברית מורידה את כל האורות. ולכן אתה יכול לעשות את זה, אף אחד לא שם לב. אנשים מחפשים להיות מועל, סנדק, אתה עומד בצד, אתה לוקח את הבקבוק, מוזג. אתה פה עושה את הכל. וגם אם אתה סנדק, תבקש לפחות למזוג את המזיגה הזאת. אחרי הברית. מה? סגולה לעשירות, כן. מזיגה, המזיגה הזאת היא סגולה. זה מוריד את כל האורות מתפארת ליסוד. ונעשה מיתוג גדול שאין כדוגמתו. כן, בשעת המילה יש גילוי גדול. יש... חלק כן, חלק לא. אני ראיתי מפורש שלו, מה פירוש? רובם לא יודעים, רובם לא יודעים. אני רואה את המוזגים קודם, אומר לו, מה עשית? תחזיר, תביא כוס אחרת, תחזיר את זה לבקבוק, נמזוג אחר. אתה אומר שהם לא יודעים. רובם לא יודעים. מתי עשה מזוג הרב? מה? אחרי הברית. אחרי הפריאה. האורות של הפריאה יורדים במזיגה. אם אני לוקח יין מהבית, ואני מוזג לעצמי ושוטר את זה, בסדר? אחרי הפריאה. אתה חבר'ה, מה אתה? כן. לא, אני לא יכול לשתות מה... רוצה לשתות לבד. לוקח ברבוק קטן, קטנים האלה, שם בכיס. אחרי שהמועל פורח, ימזוג לעצמי, יברך משתה. אוקיי. על האישות. כן, יאללה, כל טוב. כן. אין ספק שמצוות המילה מצווה גדולה מאוד שנחרטו עליה 13 בריתות. כל התורה כולה נחרטו עליה 3 בריתות. על מצוות המילה נחרטו 13 בריתות. לכן מבטלים תורה בשביל מצוות מילה. מצוות המילה יש בה שורש גבוה. עוד לפני התורה יש לנו חיוב מצד אברהם אבינו. זה כבר התחייבנו בזה עוד לפני התורה ומעלתו גדולה. המצוות המילה יש בה מעלה שאין כדוגמתה.
זה שאלה בנוגע לאלה שהיו עושים ברית בשבת, אז הוא נימול בשבת. האם המילה שלו תפסה? בן אדם שם שנולד ביום שלישי. וכדי שהציבור יגיע, אמר לו אותו בשבת, ככה היה בחוץ לארץ. אז מה הדין? בן אדם כזה שאל אותי, מה עושים? שבת לפני או שבת אחרי? שבת אחרי, לא, לא בתוך התשמונה ימים. אחרי התשעה ימים. אחרי... למה לא יצא? מצווה הבאה בעבירה. מצווה הבאה בעבירה. מצווה הבאה בעבירה בדאורייתא, רגע, בוא ננתח את זה. יש לנו בחזון עובדיה, בחלק ב' בהתחלתו, בדין של מצה, גזולה וכדומה. מצווה הבאה בעבירה. בדאורייתא לא יצא, בדרבנן יצא. אבל אם זה נכלה הדבר לו, למשל, במצוות קריאה, באבלות, התורה היא מאוד גדולה, מתחברת. בסימן שינמם, בערכות אבלות כתוב, שאם אדם גזל מחברו בגד וקרא, לא יצא ידי חובת קריאה. אבל אם אדם עשה קידוש למשל, בלי לעשות תרומות ומעשות, הוא שכח. יש דבר כזה, אתה עשית יין לעצמך וזה, שכחת להפריש ובום. עשית קידוש, שתית, יצא. למה? תרומות ומעשות דרבנן. מצווה הבא, היום, אין רוב יושבי עליה. אין רוב יושבי עליה, מחלוקת, הרמב״ם אומר דרבנן, הרבה ראשונים אומרים דאורייתא, הטור אומר דאורייתא. אבל אנחנו להלכה פוסקים, הר"ן פסק עם הרמב״ם שזה דרבנן. אז ממילא, אם עשה קידוש על תבל, יצא, כן? יש ברירה בדרבנן היום? יש, כן. אם זה מצווה דרבנן? כן, הר"ן פוסק, יש בדירת דרבנן שם, בתרומות ומעשות, מפורש. יש תרומות ומעשות יום דרבנן. אבל נחזור לעניין, אז זה, זה, אבל בדאורייתא, אבל אחד דחל יקרנה, כמו גזל מחברו בגד וקרא אותו, היות שנכלה קרן ולא יחזיר לו את הבגד אף פעם, מקרה כזה אפילו במצא בא ודרבנן לא יצא. זה חילוק שאחרונים כתבו לחלק, למה בקריאה שזה יסוד, שזה דרבנן, ובגזל אני אומר שלא יצא. אבל החילוק היותר נכון, שגזל זה דאורייתא, המצווה קריאה דרבנן, הגזל דאורייתא, זה מתהפך היוצרות, מובן? פה המצווה דאורייתא, המצווה אפילו מה שלא יהיה זה מצווה, אבל האיסור דרבנן, הטבל הוא דרבנן, אבל בקריאה זה, גזל זה דאורייתא. אז המצווה הבאה בעבירה בדרבנן יצא, בדאורייתא לא יצא. פה אצלנו לעשות מילה לא בזמנה בשבת, זה איסור דאורייתא. אז מצווה הבאה בעבירה בדאורייתא, לכאורה לא יצא. אני אמרתי, לא, אבל יש משנה ברורה שאומר, יש משנה ברורה שאומר שיצא, שהוא נחשב למהול, אבל הייתי מציע לו לעשות הטפת דם ברית. הטפת דם ברית, מה אתה רוצה? ילד שלא אמרנו אותו בזמן, כל יום שעובר, הוא חייב, לא? מחלוקת רמב״ם ורעבד, אם הוא חייב קראת או לא, כן. לא, אבל חייב כבר למהול. תראה, ילד הוא לא חייב, אבא שלו חייב. אבא שלו, כן. הילד הוא חשו, הוא פטור מהמצוות. אבא שלו חייב כל יום ויום למול אותו, אבל לא חייב קראת, אלא אם כל יום, מחלוקת רמב״ם ורעבד, בסוף הערכות מילה. אם כל יום חייב או רק יום אחד. אבל אם האבא שלו חייב, בשבת הוא לא מעל, היה צריך למול בשבת, ביום ראשון הוא כבר חייב, הוא ממשיך להיות חייב. ברור. יפה, אז הבן אדם הזה שמעל בשבת בגלל... נו, נו, מה עכשיו מה הוא יעשה? אבל לא יוצא דחובת מילה, אז מה עושים? אז מה יש לעשות עכשיו? אז יעשה הטפת דם ברית. יעשה הטפת דם ברית. איך עושים הטפת דם ברית? מאוד פשוט, יש היום את זה של הסוכר, כן? כן. נכון? זריקה קטנה כזאת. כן. לא עושה פה. אז זה חומרה. לא עושה פה, כאילו. אבל זה חומרה. אני חייב להגיד זה חומרה. קשה להגיד שזה דין. החומרה טובה, כאילו כדאי, למה לא? כמו מי שנולד מהול או משהו כזה, כאילו אין לו, אין לו היה פה מצוות מילה, תקרא לזה, אבל בסדר. אז יעשה את הטפת דם ברית, החומרה. בסדר? אדם שיפריש תרומות ומעשות בשבת. וואו. יצא. כן. יצא. אז גם פה יצא. מה, היה לי הלכה למעשה עם זה, מה היה? עכשיו, עכשיו, עכשיו. לא, תשמע סיפור, עכשיו אתה תהיה עמור. בוא תשמע סיפור. מעשה שהיה כך היה. הרב מרדכי אליהו נהיה רב ראשי בשנת תפשין מם גימל. 83. אוקיי. 40 שנה. הוא לא הדיח, הוא הודח לבד, ואז בלית ברירה הוא הגיע. הוא לא הדיח.
הוא לא הדיח. הסיפור היה, אני אספר לך את הסיפור בדיוק, היינו באותה תקופה. היה את החוק, היה הוא כמו שהדיחו את הרב ניסים, הוא עשה את החוק. מי עשה את החוק שכל 10 שנים יחליפו רב ראשי? סבא עשה את החוק. הוא עשה את זה. ואז שזה הגיע אליו, אז דאגו להוריד אותו. לא חייב להיות שדאגו בגללו, בגלל מי שהיה איתו. כי החרדים גם הצטרפו להדיח אותו. אני לא חסה פוליטיקה. למה הדיחו? הדיחו. עכשיו, מי יבוא במקומו? היה כמה מועמדים שליליים. ביקשו מהרב חליהו, תגיש מועמדות להציל את המצב. אז הוא היה חייב לקחת את המצב. הוא לא חיפש, הוא התחיל את הנאום שלו, יש נאום הכתר קוראים לזה. הוא התחיל את הנאום שלו, לא אני ולא אשתי רצינו את זה. ככה הוא התחיל את הנאום. והוא סבל מזה מאוד, והוא קיבל מזה מחלת סוכר גם. הוא לא רצה את זה, אבל הוא עשה את זה בלית ברירה, הוא היה חייב לקחת את זה, הוא ראה באיזה שליחות. ולמה? כי זה היה ברירת מחדל. אם הוא לא לוקח, מישהו אחר לוקח את זה שלא ראוי. אז היה צריך להציל את המצב. מי שעשה את כל הבלגן זה היה משה ניסים. נכון, אז מה? לא משנה. זכותו. כן. לא נכון. אתה לא זוכר, אני זוכר. תגור באביב. תשמע, נו, מה אנחנו? נולדנו היום. אתה, כן, בסדר. בוא נתקדם. כל מלמעלה. בוא נתקדם. עכשיו, הגיע, תשמעו עכשיו רגע, תשמעו מה שקרה. הגיע מקרה חמור ביותר. בן אדם רוסי, יהודי רוסי פה בארץ ישראל, נפגע בתאונת דרכים בצורה אנושה. ואין לו ילדים, ויש לו אישה, ויש לו אח ברוסיה, בימים ההם שרוסיה הייתה מאחורי מסך הברזל. זאת אומרת, אין כניסה ואין יציאה, ואין שום אפשרות גישה לאזור שם. מה שקורה הולך לקרות עכשיו, שהאישה הזאת, אם הוא ימות האדם הזה, היא תיפול ליבום, לפני אותו אח ברוסיה, והיא תהיה אגונה, היא לא תוכל לעשות ייבום. אין לו ייבום ולא חליצה. מה עושים? מה שעושים במקרה כזה, בצורה הכי זריזה שיכולה להיות, לעשות מהר גט, שהבן אדם הפצוע אנוש, הוא היה עדיין בהכרה, שיכתוב גט, כתובו לו גט, ייתן לאשתו, וישחרר אותה מכבלי העיגון. כן? מקסימום יהיה בריא, כדי שאתה מחדש. שאלה הוא יסכים. זה יסכים, זה לא הבעיה. הכל היה בסדר. מה הבעיה? זה היה יום שישי. התחילו לכתוב את הגט בני ובני, אתה יודע, יש בעיות עם גט, בדיוק שמות וזה, אתה יודע, זה לא פשוט לכתוב גט. לא הספיקו, נכנס שבת. נכנס שבת, והסיכוי שהבן אדם יחיה הוא קטן, השעות שלו היו ספורות, והיה צריך דחוף להפתור את הבעיה. הרב מרדכי אליהו היה, השאלה הגיעה אליו, ואז הוא בירר, מה פתאום, מה, יחלו שבת, תכתוב גט בשבת? לא, לכתוב גט בשבת זה איסור דאורייתא, מה יש לך אתה? בטח, לכתיבה, איסור כותב, איסור כותב בשבת. לא, לכתוב בשבת זה איסור דאורייתא. על ידי גוי, אתה לכתוב גט על ידי גוי? נו באמת, מה אומר עליכם? איך, מה? לאט לאט, כן, בסדר. אמר אבל חי אליהו... הרב אמר ככה, תשמעו טוב, הוא אמר, האם יש למשפחה שלו ברוסיה, לאח ברוסיה, יש משפחה פה למישהו? אמרו לו, כן. אמא שלה גרה פה בקריאת יובל. מה זה אמא שלה? הוא נשוי שם, האח ברוסיה נשוי. ויש לה אמא פה בארץ ישראל, אמא שלה עשתה עלייה, הצליחה לצאת משם, אמא שלה גרה בקריאת יובל. הוא אמר, מה שלעשות עכשיו בשבת זה ככה. לשלוח שליחות של קידושין, שהחולה האנוש ישלח שתי עדים לקדש את אמא שלה. בתור אישה שנייה. רגע, לאט לאט, חכו, תירגעו. אמא שלה... מה פתאום? מה פתאום? הקידושין לא תופסים, אישה או ביתה לא תופסים. אשתו של אחיו, גיסתו, אמא של גיסתו. אמא של גיסתו ברוסיה. האח ברוסיה נשוי לאישה, אז נקרא לה רבקה דוגמה, אמא שלה גרה בקריית יובל, אז הוא אומר שיהיה לו אישה שנייה דחוף, למרות שהוא רוסי ואסור לאשכנזים, אתה יודע, אחרי נדע בנו גרשום, אומר עזוב עכשיו, שישלח בשליחות קידושין לקדש דחוף את אמא שלה, היא הייתה בגיל 90 והיא גרה בקריית יובל, שנבין את הסיטואציה, זה שבת,
הרב מרדכי אליהו גר בגבעת שאול, הבית חולים נמצא, לא יודע בדיוק, או שערי צדק או עין כרם, והאישה נמצאת בקריית יובל. וצריך ללכת להספיק על השעון לראות שהוא עדיין שפוי וראוי לקדש אישה, ושהוא הצליח לעשות את הפעולה הזאת. אם הוא מצליח לעשות את זה, האישה הזאת היא פטורה מייבום. למה? כמו שזה כבר התחילת מסכת יבמות, שמה? שאם יש לך אחד מ-15 נשים צרותיהם, פוטרות מהייבום. רגע, אז מה הבעיה הייתה? הבעיה הייתה שהשליחים אין להם אמונה. מה? הרי כתוב במשנה במסכת בצה, שאסור לקדש אישה בשבת. מה אתה משנה הלכות עכשיו? איפה ההלכות האלה צעצו לך שמותר לקדש אישה בשבת? אחד השליחים היה לו אמונת חכמים, אמר אני הולך לעשות מה הרב אמר לי. השליח השני לא מצא חן בעיניו, הלך לרב, למאה שערים, לרב אלישיב, לשאול אותו מה הוא אומר על הפסיקה המוזרה הזאת. השליח הזה שראה שהוא יחיד ובודד, הבין שהיה לו אמונת חכמים, אמר רב, אמר לי אני עושה, לקח איתו מישהו אחר. לקח איתו מישהו אחר, הגיע לבית חולים, אמר לו הרב ויקה אמר, כדי להציל את אשתך מעיגון, שלח אותנו לקדש את אמא שלה. אמא שלה גרה בקריית יובל, אתה מכיר אותה? כן, אנחנו הולכים לקדש אותה. אמא שלה, יש לה גיסה. ואז הוא עשה שליחות והוא הלך לקדש, הלכו לקדש. הם הזדרזו, הגיעו, קידשו אותה, הספיקו שעה לפני הפטירה לקדש אותה. ולמה צריך את אמא שלה? בדיוק, זה מה שאני שואל, להציל מייבום. הרי אם אמא שלה, אם זה, יש כאן שתי נשים, יש לה עכשיו שתי נשים. יש לה עכשיו שתי נשים. אז למי, אם נפלות שתי הנשים האלה לייבום, אחת מהם נופל, כן, אז יש כאן צרה. ההוא, האח, בא לייבם, הוא אומר לו, אתה לא יכול לייבם, כי זה אמא וביתה. אשתך זה הבת של האישה השנייה. אשתך זה הבת של אישה השנייה, ופותרות את צרותיהם. זה 15 נשים פותרות. צריך חוכמה לתפוס את זה. הצליחו שעה לפני הפטירה. עוד היה צלול. עוד זה גם חידוש, ששעה לפני הפטירה עוד היה צלול, שהצליח לידעו שהוא צלול באופן ברור, שבדקו את זה, ואחרי שעה הוא נפטר. השליח השני הגיע לרב אלישיב. אומר לרב אלישיב, הוא עשה לו חידון, לא אומר לו את המקרה, את האמיתי. אמר לו הרב, כך וכך קרה, בן אדם מרוסיה, חולה אנוש, מה עושים עם הייבום? הרב אמר לו, אין מה לעשות, אי אפשר לכתוב גט בשבת, ואין מה לעשות. הוא אמר לו, תראה, הרב מרדכי אליהו פסק, שנלכו ויקדשו את אמא שלה, והכל יסתדר. אבל איזה מין הלכות האלה אסור לקדש אישה בשבת? הרב מרדכי אליהו שומע את הפתרון הזה, והוא שואל אותו, אומר לו, תגיד לי, אתה בן אדם נורמלי? הרב אליהו אמר לך לעשות משהו, ואתה בא לשאול אותי? תלך מיד, הרב אלישיב אומר לשליח הזה, אומר לך מיד, תעשה מה שהוא אמר לך. הוא אומר לו, אבל כתוב שאסור לקדש אישה בשבת. הוא אמר לו, אבל הוא אמר לך שכן, אז למה אתה בא לשאול אותי שלא? אומר לך מהר תעשה את זה, כל דקה יקר. הוא נסע, הלך מהר לבית חולים וכבר הוא נפטר. אבל הוא לא ידע שהשליח השני פטר את הבעיה. נפטר הבעיה, הכל בסדר. מוצא שבת הגיע, יום ראשון הגיע, הכל נרגע כבר אחרי הכל. ואז בא לשאול את הרב אלישיב, מה הוא אומר על הסיפור הזה? מה, אסור לקדש אישה בשבת? וזו השאלה ששאלת, אם אדם מפריש תרובות ומעשרות בשבת בדיעבד זה תופס? אם אדם קידש אישה בשבת בדיעבד זה תופס? זו אותו שאלה. אז הוא בא לרב אלישיב ושואל אותו, הרב, מה אתה עכשיו אומר? הנה, קידשו אותה, הכל בסדר? נו. הקידושים תופסים באמת? האם זה נכון היה לקדש? הוא אמר לו כן. יש תוספות שאומר שאם כי אדם עשה, הפריש מעשרות או קידש אישה בשבת, זה בדיעבד תופס. זה רבנן. למה חלה לו? בטח שכן, רגע, לאט לאט. רגע, לאט לאט, רגע. אז הוא אומר זה תופס. אמרו לו, אז למה לא ידעת להציע את זה? שהוא שאל אותו הרב, לא ידע לענות לו, הוא אמר, אין מה לעשות. הוא אמר, כי השאלה לא באה אליי, לא הייתה לי סייעתא דשמיא. השאלה הגיעה לרב אליהו, היה לו סייעתא דשמיא לתפוס את ה... הוא היה אדם פיקח, הוא היה כזה, בפרקטיקה הוא היה מאוד חזק. אבל הרב מחילה, היה לדוגמה, כתוב על העדות של הברכת לבנה, לפעמים בית דין היו בשביל לסדר את הדברים, שהסתדר בכמעט הימים... הם מסדרים את זה, כן. היו
אומרים לה... מעכבים את העדים. אל תגיד ככה. מעכבים אותה. יש לעניין של המעכבים. שלא צריך הגונה גם, לא? לא, אי אפשר, אי אפשר, לא. מה בקשר ל... זה מצוי בפסח עכשיו. זה מצוי עכשיו... נכון, מצוי במצות שלא עשו הפשת חלה. אז ההלכה אומרת שאם בדיעבד לא עשו הפשת חלה ואין לך לחם אחר לאכול, מותר להפריש בשבת. הלכה? גם זה מרן מדבר על תבילת כלים בשבת. אם אדם אין לו כלי אחר ויש לו רק כלי אחד ולא יטביל אותו, אז מתירים להטביל בשבת. תבילת כלים לכתחילה מותר. לא לכתחילה, לא, ממש לא. אסור בשבת להטביל כלים. ואם יש גוי, נותן מתנה לגוי, אם אין ברירה מותר. בשמירת שבת כהלכתה הביא בשם הרב אויבך, שאם לא יפרישו חלה, יפריש בשבת. אבל, יש סיפור מעניין, זה קרה פעם לרב אברהם יונה, שיהיה בריא, שהוא שכח להפריש, ונזכרו בלילה. מה הוא עשה? הוא אמר, יש מצות מכונה. הוא את כל העבודת יד שהוא קנה ישיר, אמר, יש מצות מכונה. אתה מחמיר חומרות לא לאכול מצות מכונה בליל הסדר, ואתה אומר לי, אין מה לאכול. הוא אומר, למה אין מה לאכול? יש מצות מכונה, מי אמר לך שזה לא נקרא שיש מה לאכול? כן. הפתרון האמיתי יותר לכל הבעיה הזאת, זה לתת לילד קטן פחות מגיל, מעל גיל 12 שהוא יפריש. הבנתם? זה הפתרון שאמר הרב הר צבי, יש לו תשובה בזה יפה, הוא הביא את זה בשם הרב, אני חושב, רב דוד בארן. זה פתרון מדהים. אומר, כן, כן, הלכה למעשה ככה עושים. אני הבנתי שאין פתרון. לא, יש, למה לא? אם הבנת, אז תגיד למי שאמר לך שאין, זה זה. רגע, רגע, רגע. העניין של הפרשת תרומות ומעשות מגיל 12 זה תופס מדאורייתא. למה? זה מגדר דין נדרים. מופלא סמוך לאיש, נדריו דאורייתא. נכון? אז כל דין הפרשת תרומות ומעשרות, כל דין הפרשת תרומות ומעשרות, זה מגדר של נדר. שאדם אומר על דבר, הרי זו חלה, הרי אם רוצים להוציא את הנדר, עושים התרת נדרים. אם התערבבה חלה, ולא יודעים איפה היא, עושים התרת נדרים, וככה מאתרים את זה, נכון? זה נדר לכל דבר. אז ילד מגיל 12 וילדה מגיל 11 ראויים להפריש חלה מדין תורה ממש. אנחנו נותנים לו במתנה את כל המצות. כן? במתנה. כדי שלא יהיה פה בעיה של שליחות, כן? שליחות לקטן. אז נותנים במתנה לכתחילה את כל החלות והמצות לקטן. ואחר כך הוא מפריש. למה הוא כן יכול להפריש? כיוון שיש לנו עכשיו שאלה ככה, בדין קטן, האם מותר לילד קטן לעבור על איסורי דרבנן או לא? מחלוקת רמב״ם ורשב"א. אז נכון שמרן בשין מ"ג החמיר ואוסר, אבל במקום מצווה לא שמענו. אז כאן שאנחנו מגיעים למצב של דוחק, ואם הקטן לא יפריש, אנחנו נפריש, הרי מותר גם לנו להפריש, כי אם אין ברירה אז מותר, אז בצורך, אז בקטן ודאי שמותר. זה ההלכה למעשה ככה עושים. לוקחים ילד קטן, נותנים לו במתנה את כל המצות, והוא מפריש חלה. שמה? הנה חינמי, אם יש קטן, אז זה פתרון טוב. בסדר? זה ארצבי ככה הלכה למעשה, ככה עושים, ככה נוהגים. טוב? זה עוד פתרון שיש בדבר הזה. חזור לעניינים. אבל מה שהרווחנו את הדין... מה מחילה מכבודן כבר, פלשנו. ‫פולש למקום שאתה, שהרב חייב לענות לי. ‫חוד פסח, מה קורה עם אדם ‫ששכח למכור את החמץ? ‫באיזה שעון נזכר? ‫הרבנות מוכרת לי, ‫זה היום לכל אלה שגם דיברו את זה. ‫הוא בפנים עמוק בפסח. ‫בשעה 10 בלילה. ‫אם אדם שכח למכור את החמץ, ‫אז או לסמוך, אז ככה, ‫שתי אפשרויות. או לסמוך על המחירה הכללית של הרבנות שמוכרת היום גם לחוץ לארץ, לכל היהודים בכל העולם, מדין זכין לאדם שלא בפניו. אז זה תלוי אם הוא עשה ביטול, סבא אמר שזה תלוי אם הוא עשה ביטול או לא עשה ביטול. שאם הוא עשה ביטול זה תופס, ואם הוא לא עשה ביטול זה לא תופס. ואפילו בהפסד גדול שזה לרבע מיליון שקל היה, הוא החמיר. שאם הוא לא עשה ביטול שיזרוק את הכל. זה דעתו של סבא, אבל כולם חולקים על זה ומקלים בזה. יש אפשרות שנייה, אם הוא בא אליך בשעה 11:30 בדיוק, שזה סוף שעה חמישית, הוא נזכר בשנייה האחרונה, וכבר הרבנות עשתה את המחירה.
עכשיו הוא בא אליך, מה הפתרון? אתה אומר לו בוא מהר, קח את כל החמץ, תכניס בארגז, תוציא את זה, שים את זה ליד התחנת אוטובוס, לא יודע איפה שאתה רוצה, תפקיר את זה, שלום על ישראל. הוא יכול לזכות בזה? לא, עד אחרי פסח, בוא נראה אם איזה ערבי לא ייקח לו את זה. עד אחרי פסח זה יעמוד בהפקר גמור ליד התחנת אוטובוס. אבל זה לא נורא. אבל אם זה כמויות של מיליון. זה לא נורא. רגע. רגע, רגע. חנות, שלמה, סופר. כן? אם אתה שואל אותי באמת, שיפתח את הדלתות בשעה 11:30, יפתח את הדלתות, הפקר. ואז? מי יבוא ייקח? אף אחד לא ייקח חמץ. אין בעיה, ערבי. ואז, אז מה הוא... רגע, אפקר, אפקר זה לא ברשותי, אבל אפקר אמיתי, למה אני מצריך לקחת את זה ליד ברחוב, ולמה אני מצריך לפתוח את הדלתות ממש? מה הדין אם אשאיר את זה בבית שלי ואני אומר אפקר? צועק, בפני שלושה, אפקר, אפקר, תופס או לא? חבר'ה, אל תביעו דעה כי לא כדאי, מחלוקת ראשונים גדולה מאוד, סתירה בירושלמי, וזה קשור לשנה הבאה להלכות שביעית. יהיה לנו ביור בשביעית שנה הבאה. אדם שבשביעית אנחנו עושים ביור, האם צריך להוציא את זה בחוץ, למשל יש לך יין של שביעית, האם צריך להוציא את זה מחוץ לבית ולהפקיר את זה, או מספיק שזה בבית וגם אפשר להפקיר, אז זה מחלוקת גדולה. מהירושלמי בשביעית משמע להקל, מהירושלמי בפסחים משמע להחמיר. האור זרוע נוטה להקל, סיכם לאיסור, הרדב"ז אוסר, הדרכי משה מחמיר, סבא כתב בזה כמה דפים יפים מאוד בחזון עבדיה פסח, ממש יפים, כאילו תשובה מדהימה בעניין הזה. הוא כתב את זה בהתחלה לכל סיני, ומשום מה הוא לא התפיס את זה בכל סיני, לא יודע מה היה שם, תקלה, הביאו רק את ההלכות בלי המקורות, הוא הכין את החומר לכל סיני, יש לי את הכתב יד, ולא נתפס, בסוף נתפס בחזון עבדיה. הוא מסכם שלא לסמוך על הקולה הזאת לכתחילה. למרות שהמשנה ברורה כן מביא את קולה כזאת. המשנה ברורה אומר, בתף מ"ח סעיף קטן כ"ה, אם אדם לא יספיק שיעשה ככה. סבא מחמיר, מה סבא אומר עוד? סבא אומר, יש לו סבא פתרונות, רגע. סבא אמר שיפקיר עכשיו, אם הוא לא מספיק וזה ואין לו פתרון אחר יפקיר. שבע ימים יהיה בטוח, החנות? החנות כן. שבע ימים? כן. את הכסף הוא יוציא, רק את החמץ ישיר. עדיף מאשר לסוף את זה אחרי פסח. אתה יודע, אחד ברכס עשה פטנט, הוא רצה פרסומת. כן, אתה יודע למה, הוא עשה את זה בכוונה. הוא רצה פרסומת על הסופר שלו, השאיר חמץ, ובמוצא פסח עשה שריפת חמץ. היה מדרוגה גדולה, כולם ידעו שהסופר הזה עשה שריפת חמץ. הפרסומת שהוא עשה עלה לו יותר זול מאשר לפרסם בעיתון. כן. יהודים הם חכמים. בוא נחזור לעניין. סבא יש לו פטנט, שמע מה סבא אומר? יערב את זה ב-60 אחרי הפסח. הוא לא שמח על זה. זאת אומרת, עם כל התשובה וכל המערכת, הוא מסכם שיעשה את ההפקר אם הוא לא מצליח להוציא את זה מהבית. אם הוא יוציא מהבית, פרפקט. אם הוא לא יצליח להוציא מהבית, כבר עבר הזמן, הוא יפקיר בשניות האחרונות, אומר אז שיערב את זה אחרי פסח ב-60 כדי לסמוך על הביטול ב-60. זה סבא חזון ועדה ככה מסכם. אנחנו שאלנו, לא יודע, אמרו בשם הקו החמש, אמרו לא לעשות את זה, אני לא הבנתי. מה, להפקיר? אדם שיש לו חמש בבית, בקבוק ויסקי. לא מכר את זה. אולי לוקח וזה זורק אותי לאיזה מערה משהו. מפקיר אותו במוח שלו. זה אסור. אם הלך, הלך, למה, מה בעיה? כי זה במערה. אם אתה הולך, אם הוא שם, לא, ביער גם אסור. אם אתה שם את זה ליד התחנת אוטובוס זה מצוין. לא, כי אתה, כי דעתך על זה. זה גם הפרי חדש אומר. דעתך שלא יקחו את זה. דעתך שלא יקחו את זה ולכן אסור. אתה לוקח את הסיכון, מה אתה רוצה? לא סיכון. אתה יודע שזה לא סיכון. למה לא סיכון? כי אין שם אנשים. מי שיקח את זה, לבריאות. לא, לבריאות. זה הסיכום שלו. זה המחלוקת. אדם שמפקיר בצורה כזאת שהוא יודע שאף אחד לא ייקח את זה. מה הדין? דעתו על זה. מי שיחמיר בזה, הפרי חדש גם כותב בזה להחמיר מדעתו. הרדב"ז מחמיר, הפרי חדש מחמיר. הרדב"ז מספר סיפור. היה בן אדם אחד שהיה לו חיטה יקרה מאוד. שהחיטה הזאת היא
מישהו אומן לטט אותה, עשה אותה קשה, וכתב עליה את כל הפסוק, ארץ חיטה וסורה, גפן תאנה ורימון, בחתימתו על גרגיר אחד. גרגיר יקר, הוא מגיע פסח כל שנה, מה הוא יעשה עם זה? אומר, הוא היה עושה דבר כזה, היה הולך לבחוץ, מסתכל ימינה ושמאלה והר כהניש, מכניס את זה בין האבנים בפנים, עמוק. ואחרי פסח, ומפקיר את זה, אחרי פסח בא, ולוקח את זה בחזרה. אומר, הפחד הזה לא מועיל. היות שהוא, אפילו שהוא עשה הפקר, היות שאף אחד לא ידע מזה ודעתו על זה, זה לא נקרא הפקר ואסור. זה המחלוקת ראשונים שמדברים עליו, וזה הספק הגדול. חזון עובדיה כתב בזה איזה 5-6 דפים. מאוד יפה. למרות שהמשנה ברורה כן מקבל בזה, זה מעניין. בלי מקורות. המשנה ברורה אבל אומר במקרה שהוא לא בבית ואין לו אפשרות. משהו, לשון כזאת היא מעניינת. אבל המשנה ברורה יקבל בזה, מי עוד מביא כולה בזה? אור לציון. אור לציון אומר במקרה של תרופות של בן אדם, שהוא חייב לקחת אותם בפסח וזה חמץ, יפקיר אותם. מעניין. אז זה כאילו לסמוך על מי שאומר שהפקר בתוך הבית מועיל. כן, כן. לא בדיוק, לא, לא. מרן מחמיר, מרן אומר, פשט מרן שבתרופות יש אח שווה. מרן אוסר, בתרייקה. פשט מרן שיש אח שווה בתרופות. אלא מה? פיקוח נפש. מה הפתרון? הפתרון הוא לעטוף את זה עם קפסול הקשר על הפסח. אמרנו שמרן אומר, מרן אומר שלא, גם אסור, אח שווה. מרן החמיר בזה. הפתרון הוא, יש פתרון. לעטוף את זה בכדור, בקפסולה, יש קפסולה עולה שקל בבית מרקחת, מפלסטיק, קפסולה ריקה. אתה מכניס את הכדור לתוך הקפסולה הריקה, כשרה לפסח, ואז ככה זה על ידי סיב, זה היתר. עכשיו אנשים שלוקחים כדורים רציפים. אמרתי מה? קשר לפסח? צריך לבדוק אם זה קשר לפסח, ואם זה לא קשר, אתה צריך לעטוף את זה עם קפסולה, ואז אתה, לא, מסכם ככה. לא אמרתי לא לשתות, זה לא בא לחשבון לא לשתות. החובה לשתות כדורים זה פיקוח נפש, אבל בוא נפתור בעיות, פותרים בעיות עם קפסולה. ככה אמר הרב מרדכי אליהו, זה עוד פתרון יפה, אתה רואה? זה פתרון של מרדכי אליהו. היום השכימת הכל. הקפסולה תיפתח או כדור, זה יימס לא רק שהוא נכנס לבפנים. נכון, זה יימס רק שבפנים. אבל מרן אסר, מרן אומר שתרופה אסור. מרן מדבר על תרייקה, שזה תרופה של חמץ. ומרן מחמיר ואומר שאסור, משום שאח שווה. הוא אומר, נכון שזה לא רואי לאכילה, היות שאתה רוצה את זה בגלל הבריאות, אז החשבת אותו. תרייקה זה עלים, מה זה תרייקה? תרייקה? סמים. מה? לא. נכון שבפרסית זה סמים, אבל אצל מרן זה לא. זה תרופה, שתי סוגי, יש תרופה של נגד כאב בטן, ויש תרופה נגד נשיכת נהש. מי שנוחש, לא מה ש... זה סתם, זה לא התרייקה של מרן. התרייקה של מרן זה בשר של נחש אפעה, שורפים אותו, יחד עם דבש ולחם בעניינים, וזה מי שנחש אותו נחש, נקיש אותו נחש, לוקח את התרופה הזאת. מחילה הרב, אם הדבר הזה אין לו בכלל סיכוי ליהנות בפועל מהבחיך וכו'. אפילו, גם האפעה הזה, זה, אתה מתיר מאכלות אסורות, גם בשר של נחש אסור לקחת. אלא בלית ברירה הוא לוקח את זה, וזה שרוף, זה אפר. אפילו אחי, אתה רואה, היות שמורף שם החמץ, וזה מגעיל, אפילו אחי, אסור. למה היות שהוא רוצה את זה לתרופה, אח שווה. אז מה זה, איך עושים קפסולה, מה? מה? מוכרים קפסולה בבית מרקחת, קפסולות ריקות. ריק. אז אתה מכניס את הכדור הישן בתוך הכדור החדש, ואני בולע. במקום להגיד לך לעטוף את זה בנייר, אז יש משהו... יותר טוב. אפשר גם לעטוף בסקית ניילון קטנה. לא, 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 זה מסוכן. זה מסוכן. זה מסוכן, מסוכן. ואפילו נייר מסוכן. זה יכול לגרום לחסימת מעיים. זה מסוכן לבלוע נייר. לעטוף כדור. טוב, עברנו להלכה. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן. בהלה. ויטמינים? צריך כשרות. לא, הסתדרת. תודה רבה. מה להם? אולי נהיה שבוע הבא, תעמוד איתי בקשר. נראה לי שכן. תודה, אני אתקדש, שכן הבא.